אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, אני נוטה להסכים לדיאגנוזה של חברת הכנסת לוי אבקסיס, שהאוצר, אילו רצה, היה יכול להעביר את זה. תודה. והוא רצה אולי לרדת מהחוק הזה, כי הוא יודע שהמלחמה עלתה מיליארדים, ורוב הכלכלנים אומרים שהחוק הזה לא יוריד את מחירי הדיור, עם כל הבעיות שהיו לו בזה. אבל כל זה נסלח אילולי מה ששמעתי, קראתי פה, המסיבת העיתונאים שהוא ערך היום. אם בזמן מלחמה, כשחיילים נהרגים בקרב, אמהות בוכות, משפחות עצובות, מאות אלפי יהודים, מיליוני יהודים בארץ ובעולם מתפללים לשלומם של החיילים, כשהאזרחים מותקפים בשעה הזאת, באשדוד היה עכשיו אזעקה, בעוד מקומות, אם ביום כזה יכול לבוא שר האוצר וסגנו ולומר לעם, הנה היהודונים הצליחו להתחמק מן הגזירה שלי, ובשיניים חורקות ועיניים בורקות הוא מבטיח שהוא עוד יבוא איתם חשבון כי הם ניצלו מהגזירה נגדם, זה פשע בל יכופר. ניחא חוק כזה, חוק אחר, אפשר להתווכח. לגבי עצם העניין, איך אפשר להיות כל כך רעים וחטאים כלפי כל כך הרבה אנשים? אתם הרי יודעים שאם החוק היה להיטיב עם החיילים, אדרבה, בואו נראה את הממשלה הזאת, אומרת שכל חייל שהיה עכשיו בעזה בפנים, כשהוא יתחתן בעזרת השם, ייתנו לו מענק של 100,000 שקל לדירה. בואו נראה אתכם עושים דבר כזה לטובת החיילים, ואז אני אדע ואז? גם אם להורים שלו כן, מתי שיתחתן, ייתנו לו מענק של... אתה יודעת מה? אתה לא שיט לדירה, לא אמרתי את זה. אין לי מצב. מתי שיתחתן, ייתנו לו מענק. אין מצב. ואז אני יכול להאמין שרוצים לטובת החיילים. אבל כאשר כל החוק הזה היה נגד היהודים ונגד הערבים כדי לפגוע ביהודים. תודה. אז לבוא ואחר כך, אחרי שזה נכשל ולהאשים, זה מזכיר לאדוני היושב-ראש, ובזה אני אסיים, בזמן ההתנתקות, היה אותו שר לפיד מראשי המובילים את ההסתה נגד המתנחלים בהתנתקויות, בגוש קטיף, והוביל את הקמפיין נגדם ואת הדלגיטימציה שלהם, והיום הם שותפים שלהם. לכן עכשיו, בזמן לפני 9 באב, אני לא מבקש משר האוצר שיחזור בתשובה, כי יש כאלה כתוב בחז"ל, אומר, הכתב והשיב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אבל היו צדיקים שאמרו שאין ספק שהם יכולים לחזור בתשובה. אז אם הוא יחזור בתשובה, יחזור בתשובה. אבל לפחות, גם כשהוא מריע, שיפסיק את ההסתה, את זה אפשר לדרוש ממנו ומכל מפלגתו, ואני מאמין שגם בוחריו לא רוצים שיפסיק. תודה רבה. אחרונת הדוברים, חברת הכנסת גילה גמליאל. אחרי זה נעבור להצבעה.